חלק גדול מעם ישראל כבר חזר למולדתו. עם זאת, התודעה העצמית של רוב העם עדיין מושרשת בגלות. מצב זה מוכרח להשתנות, ואין ספק שאכן ישתנה. שלום לרב דוד בר חיים ממכון שילה בירושלים. שלום רב. בדלקת נרות חנוכה, מה עדיף, שמן או נרות? רוב רובם של בני אדם רגילים לומר שעדיף להדליק בשמן. כך נאמר להם במשך השנים, ואכן כך מופיע בכמה וכמה פוסקים, כפי שתכף נזכיר. אבל למעשה, לעניות דעתי, עדיף להדליק בנרות, נרות רגילים שאנחנו מכירים היום, העשויים מפרפין או משעבה. יכול להיות שגם כדאי להשתמש, להדליק בנרות גדולים יותר, לא בנרות קטנים, מה שנקרא בימינו נרות חנוכה קטנים כאלה שאינם דולקים זמן רב. עדיף אולי להשתמש בנרות גדולים יותר, כמו נרות שבת שרבים משתמשים בהם. ובזה לדעתי עדיף לקיים את מצוות הדלקת נר חנוכה. ואני אסביר על מה הדברים האלה מבוססים. קודם כל, אנחנו מוצאים בתלמוד הבבלי, במסכת שבת, דף כף ג' עמוד א', מאמרה של רבי יהושע בן לוי. הוא אומר כך, כל השמנים כולם יפים לנר. כלומר, מותר, אפשר להשתמש בכל סוגי השמנים להדליק את הנר, ושמן זית מן המובהר, אבל שמן זית יש בו משואה מן המובהר. יש להזכיר כאן שבדבריו של רבי יהושע בן לוי, כל השמנים כולם יפים לנר, לא ברור ב-100% אם הוא מתכוון לנר של שבת, שגם זה נושא שנדון כאן בפרק הזה, במקום הזה בתלמוד, או שהוא מתייחס לנר חנוכה, שגם זה נושא שנדון כאן. התוספות כותבים שנראה שהכוונה שלו לנר חנוכה, ואנחנו מתבססים כאן על הפירוש הזה, שהוא גם, דרך אגב, אינו רחוק מן הדעת כלל וכלל, ועד הרבה ייתכן לומר שרבי יהושע בן לוי התכוון לשני סוגי הנרות, גם נר של שבת וגם נר של חנוכה. מיד לאחר מכן אנחנו שומעים את הדברים הבאים. אמר אביי, מירש הווה מהדר מר המשחד השומשמה. אביי מוסר את העובדה הבאה, שרבו, שהוא מכנה אותו מר, האדון, דהיינו רבה, היה מעדיף להדליק נר חנוכה בשמן שומשמין, שמן של שומשמין, שהוא היה גם מצוי מאוד בבבל, אבל מעבר לכך, הוא היה מסביר את מעשיו, והיה אומר, היי, משך נהורה תפה. כאשר משתמשים בשמן שומשמין בנר, האור דולק זמן יותר. אומר רש"י במקום, אינו ממהר לחלוף כשמן זית. כך הם דברי רש"י. כלומר, אם ניקח כמות מסוימת של שמן זית, לדוגמה 20 סמ"ק, וניקח 20 סמ"ק של שמן שומשמין, נר בצד נר, ונדליק את שניהם באותו זמן, זה שדולק באמצעות שמן שומשמין ידלק זמן יותר ארוך. כך לפי רש"י, ולכן לפי זה רבה היה מעדיף את השמן שהיה נותן זמן רב יותר לנר לדלוק. דרך אגב, אפשר לציין שמכאן יש לנו מקור מסוים למחשבה שיש עדיפות, יש איזושהי מצווה מן המובחר בכך שנר חנוכה שאנחנו מדליקים ידלוק זמן רב יותר, גם הרבה מעבר לשיעור המתחייב. כלומר, יש שיעור מינימלי שהנר חייב לדלוק, שזה או חצי שעה או שעה או שעתיים או יותר לפי העניין, זה תלוי במציאות, במקומות שבהם אנחנו גרים, וזה נושא בפני עצמו. אבל גם כאשר אותו פרק זמן עזל, השאלה היא האם יש עניין שהנר ידלוק גם מעבר לזמן הזה. מכאן יש אפשרות להוכיח שרבה חשב שיש עניין בכך, כי ברור שהוא הדליק נר עם שמן שמספיק לשיעור המצטרך, המתחייב, אבל גם מעבר לכך הוא העדיף שמן שומשמין כיוון שהוא דולק זמן רב יותר.
בהמשך אומר אביי שרבה במשך השנים שינה את מנהגו. במקום להדליק נר חנוכה בשמן שומשמין, הוא הדליק בשמן זית. וגם זאת הסביר רבה את שיטתו. אמר, היי סוליל נהורת תפה, האור של הנר, השלהבת, שאנחנו מקבלים כאשר מדליקים נר עם שמן זית, הוא צלול יותר, הוא מאיר ויפה יותר. ייתכן שהכוונה היא לכך שהאור נתלה, השלהבת נתלית יפה בנר, והיא אינה מקשקשת ואינה קופצת, ולכך הוא מתכוון. או שהוא מתכוון לשלהבת גדולה יותר, מאירה יותר, על כל פנים, מה שאנחנו רואים מכאן הוא שרבה ראה בכך שמדליקים בשמן זית, כפי שאמר רבי יהושע בן לוי גם כן, הוא ראה בכך משום הידור מצווה, משום שהנר, האור המתקבל הוא מאיר יותר, הוא צלול יותר, הוא יפה, מרהיב לעיניים יותר, ובזה הוא ראה הידור מצווה. עד כאן דברי התלמוד. מאיר על הדברים הללו הרב קוק, במצוות ראיה, זהו ספר של חידושים של רב קוק על השולחן ערוך, שמכאן נראה שעדיף להדליק בשמן, נר חנוכה לא בשמן, אלא בנרות שעווה או פרפין. מכיוון שהספרה הזו שאנחנו מוצאים בחלק מהפוסקים, גם במשנה ברורה הדבר מופיע, שעדיף להדליק בשמן זית משום שהנס נעשה בשמן זית, הספרה הזו אינה מוזכרת בתלמוד כלל וכלל. והראיה, כאשר נאמר לנו שרבה שינה את מנהגו והחל להדליק בנר נר חנוכה בשמן זית, לא נאמר שהוא נהג כך או שהוא ראה הידור בכך משום שבו נעשה הנס, אלא משום שהוא היה צלול יותר ויפה יותר. אילו הייתה עדיפות לשמן זית משום שבו נעשה הנס, התלמוד בוודאי היה מזכיר את הספרה הזו. יש להזכיר כאן בסוגריים שיש מקור אחד שמצאתי בראשונים, המאירי, שבאמת מזכיר את הספרה הזו, שהעובדה שבו נעשה הנס יש בו, בזה יש משום הידור, אבל עובדה היא, כפי שהרב קוק מאיר בצדק, שהדבר לא מוזכר בתלמוד כלל וכלל. אסמך דברי התלמוד, אומר רב קוק, הרי אנחנו רואים שמה שקובע את ההידור במצווה הזו הוא השאלה מה דולק יפה יותר, צלול יותר, יפה יותר, מאיר ונחמד יותר, תאווה לעיניים. לא השאלה אם נעשה בו הנס או לא. ועל סמך זה אומר רב קוק שהנרות שלנו, של פרפין או של שעווה, הם בהחלט דולקים יפה יותר, צלולים יותר, מאירים יותר מאשר נרות של שמן, ולכן יש עדיפות, יש הידור מצווה בכך, ולא בשמן זית. הוא מוסיף ואומר עוד דבר, שלסברה של הידור מצווה, כיוון שדבר מאיר יותר יפה ויותר ברור ויותר צלול, זה הידור מצווה מובן שיש בזה, למושג הזה הידור מצווה יש לו יסוד בתורה, זה אלי ואנוהו, אבל לסברה הזו שבו נעשה הנס, אין שורש לסברה הזו בשום מקום. עד כאן דברי הרב קוק. אני חייב לומר שדברי הרב קוק מאוד נראים לעניות דעתי, למרות שלא ראיתי רבים מאלה שטוענים שהולכים על פי דברי הרב קוק ועל פי פסקיו, באמת לא ראיתי רבים שנוהגים כדבריו, אבל בעיניי הדברים מאוד נראים מכמה טעמים. קודם כל מהטעם שהסביר הרב עצמו, כפי שהסברנו, ובנוסף, אפשר להזכיר כאן שגם הרמ"א כותב, אחרי שהשולחן ערוך כותב בסימן תרע"ג עין ג' שאפשר להשתמש בכל השמנים לצורך הדלקת נר חנוכה, אבל שמן זית מן המובהר, אומר על כך הרמ"א שבמדינותינו, דהיינו לפני 500 שנה בפולין, המנהג הוא להדליק נרות של שעבר של פרפין, כיוון שהם דולקים הכי יפה. ואכן זו המציאות גם בימינו, כל אחד יכול לראות בעיניו שנרות רגילים שאנחנו יכולים לקנות בזול דרך אגב ובפשטות, הם דולקים יפה וברור עד הסוף, הם יותר מאירים, יותר צלולים, הם גם אינם נוטים לכבות כמו שהרבה פעמים אנחנו רואים בנרות של שמן. אני יכול לומר שבהרבה מקרים ראיתי
שאומנם בחצי שנה הראשונה או בשעה הראשונה נרות של שמן יכולים לדלוק יפה, לא יותר יפה מנר רגיל, אבל יפה, אבל בהמשך, כעבור שעה או שעתיים, השרהבת קטנה והולכת, הרבה פעמים גם קובע בכלל, ואין להשוות את השרהבת המתקבלת מנר של שמן לזו שאנחנו מקבלים בנר רגיל. אני חושב שיש עדיפות להדליק בנרות יותר גדולים, לא בנרות חנוכה ממש קטנים שדולקים זמן מועט, אלא בנרות יותר גדולים, יותר רחבים, כפי שמקובל בשבת בהרבה מקומות. בזה לדעתי מצווה מן המובחר. תודה הרב בר חיים ולצופים. רצינו להציע שתשתפו רעיונות אלו עם ידידים. כמו כן, רצינו להזכיר שאם אתם מזדהים עם תורתו של הרב בר חיים, וברצונכם להקדיש רעיון עם הרב לזכר קרוב משפחה או חבר יקר, אם ברצונכם להשיג ברכון נוסח ארץ ישראל, או להזמין את הרב לשם העברת שיעור, יש ליצור איתנו קשר בכתובת office@mahonshilo.org.